לשתף אותי במה שאתה מרגיש? איבדתי את הכוחות שלי. מה זאת אומרת איבדת? אני חולה, אלה. אני לא יכול לעשות כלום, כלום. איך? אבל כשנכנסת עשית... כל הצגות. שנייה. תן לי להבין רגע מה אתה אומר לי. אלוהים, זאת רק מילה? אתה לא יכול לעשות כלום? זה פחות או יותר המצב. אז אלוהים לא מת, כמו שאומרים? אלוהים חולה? חולה מאוד. אוי אלוהים. מה? זה נורא. עצוב? מפחיד. זה כמו לגלות שהרמטכ"ל מטומטם. תודה לך. למה לא אמרת לי בהתחלה? למה הסתרת את זה? מה הייתי אומר לה? איך בדיוק הייתי משכנע אותך שאני אלוהים אם אני לא יכול לעשות שום דבר מרשים? שיחקתי לך את אלוהים כמו שאת מכירה מהסיפורים. לשחק אני עוד יודע. שיחקת לי את איזה אלוהים? החזק, הגדול, הכל יכול. האמת היא? ככה אתה הרבה יותר מוצא חן בעיניי. כשאני חולה? כשאתה רך. רך? עם חומר רך אפשר להתחיל לעבור. אז זה מה שאת רוצה? מטרוסקסואל? זה בטח נורא קשה לך. שערי בנפשך. בלי יד חזקה, בלי זרוע נטויה. חוסר אונים, הקללה הכי גדולה ביקום. ספר לי על זה. כל מה שאמרת עליי נכון. אני אפס. אפס. זה מה שאתה מרגיש? לא. אני מרגיש אפס בחזקת מינוס 33. אבל לא רציתי לבלבל אותך עם שבועות מפופחות. אני כישלון מהלך, אכזבה מהדהדת. בראתי פרסה, והעונש שלי הוא לצפות ביום-יום, שעה-שעה, בלי יכולת לצאת באמצע. אפילו למות אני לא יכול. תעזרי לי. אני לא יודעת. אני מתכוונת, מצד אחד, אני רוצה לעזור לך כמובן, זה האינסטינקט המקצועי והאנושי. ומצד שני, אם בטעות מצליח ויחזרו לך הכוחות, אולי שוב יעלה לך דם לראש ותחליט להרוס, לנתץ ולהשמיד. אם תגידי לי ללכת אני אבין אותך. ומצד שלישי, אנחנו עושים יפה מאוד גם בלעדיך, אז מה כבר ההבדל? זאת פעם ראשונה שאני לא יודעת אם אני רוצה שהטיפול יצליח או ש... אני אלך, זה הכי טוב לכולם. ומצד רביעי, כן? אני לא בטוחה שאני רוצה לחיות בעולם בלי אלוהים. למה? זה לא מעניין, זה ריק. כמו יצירת אומנות שאין מאחוריה שום רעיון. שב. את בטוחה? שב בבקשה. את לא חייבת. אתה רוצה לספר לי איך זה התחיל כל המחלה הזאת? זה התחיל בדברים הקטנים. הכל נחלש, פתאום היד רועדת, ראיית העתיד נהיית מטושטשת. מתי זה התחיל? בערך לפני 2000 שנה, אבל ממש בערך. מה את עושה? מביאה תנ"ך. בשביל מה? אני רוצה לראות מתי נעלמת. אם אני זוכרת נכון מהבגרות המוגברת לתנ"ך, פעם אחרונה שמישהו שמע אותך מדבר זה היה... מה זה משנה? איוב. מה איוב? הפעם האחרונה שמישהו שמע אותך זה היה איוב. אז מה, זה מקרה לגמרי. בהרגשה שלי זה לא מקרה בכלל. אדוני. 2000 שנה, אתה לא מפסיק להתערב בכל דבר. לנהל מלחמות, ואת מי התחתן עם מי ולמה? מי התחתן עם מי? מי תיכנס להריון? מתי תיכנס להריון? פתחת רחמים? סגרת רחמים? הגניקולוג שלי לא עובד כל כך קשה. אני מבינה שקשה לך לדבר על איוב, אבל אולי אם תוציא את זה פעם אחת ולתמיד, זה יעזור לך. ואם יש שם פצע... אין שום פצע. ספר לי על איוב. מה יש לספר? הכל כתוב. איוב היה איש תם וישר? כן. הגון? מאוד. שר מרע? כן, נו. נקי מחטאים? נקי. תורם לעניים? משמח יתומים? עוזר לנכים? הוגן לעבדים? כן, כן, כן. ככה. כל מה שחלמת עליו כשבראת את האדם. דגם מושלם. נגיד. בנוסף לכל, הוא אוהב אותך אהבת נפש. ומה אתה עושה? מעמיד אותו במבחן? זאת הפרשנות שלך. בוא נתרכז רגע בעובדות. העובדות הן שאתה שורף לו את העדן, לוקח את כל רכושו, הורג את 10 ילדיו, וכבונוס קטן אתה גם מסדר לו מחלת עור שגורמת לגירוד חריף שהטריפה עליו חופית לדעתו. טוב, כמו שאת מתארת את זה, זה באמת לא נשמע כל כך טוב. יש דרך לתאר את זה שזה יישמע טוב? יש דרך לתאר את זה? זה השטן, הוא הטריף אותי. כל הזמן אמר לי שאיוב לא באמת אוהב אותי, שהוא מזייף אמונה. החינם יהיה לאיוב אלוהים, הוא
קדח לי במוח עד שהתחלתי להאמין לו. אז שלחת אותו להשמיד את איוב. לא שלחתי אותו, הוא עף לבד. כמה נוח לזרוק את האחריות על אחרים. ומי זה השטן הזה בכלל? מה זה מי זה? בכל התנ"ך אין שטן, פתאום בספר איוב. שלום שטן. איפה הוא צץ פתאום? מה זה משנה? מה אתה זוכר ממנו? את הקול שלו. הקול שלו. נסה להיזכר רגע בקול שלו. מה אתה מרגיש? צמרמורת. נסה להתרכז. יכול להיות שהקול הזה שלחש לך באוזן לא בא מבחוץ, אלא מבפנים? איזה מבפנים? שלך. מה, את אומרת השטן זה... בכל אחד יש שטן קטן. השאלה היא מה גורם לו להתעורר. היית רוצה לברר מה הצורך הזה להעמיד בו אנשים הכי אכזריים דווקא את מי שאוהב אותך? למה אתה לא מסוגל להאמין שמישהו מסוגל לאהוב אותך? אתה לא חושב שיש מה לאהוב? איך הרגשת כשאיוב המשיך להאמין בך גם אחרי שכל הילדים שלו מתו? מה הרגשת כשהוא עמד מול הקברים שלהם ואמר את המשפט העל-מותי, אדוני נתן, אדוני לקח, יהי שם אדוני מבורך? למה יש לי הרגשה שבלילה הזה לא ישנתי כמותי? ישנתי מצוין עד שהתחיל לנדנד. איוב? למה עשית לי? למה זה מגיע לי? למה ולמה ולמה ולמה? ישנת פרקים שלמים של למה. מה עשית? בסוף פתחתי עליו פה. אזור נא כגבר חלציך. האם זרוע כאלך ובקול כמוהו תירם? איפה היית בהסדי הארץ? זכו. זה מה שאמרתי לו. אתה יודע מה אני שומעת בכל הנאום הזה? אני שומעת מילה אחת. ככה. למה ככה? ככה. זאת התשובה שלך לאיוב על כל השאלות שלו. 4 פרקים של שום דבר אחר מלבד אני גדול, אני חזק, אני תותח, אבל איוב לא שאל אותך על כוח. הוא שאל אותך על צדק. זה היתרון היחיד שלך על בני אדם? הכוח שלך? אזור כגבר חלציך, אם זרוע כאלך ובקול כמוהו תרעם. אז לידיעתך, קסוטו כתב שזה נאום נאצל, מליצי, ציורי ורבגוני, ורש"י אמר שזו השירה הנשגבה ביותר בתולדות הספרות העולמית. אתה יודע מה אני שומעת בשירה הנשגבה הזאת? אני שומעת המון אשמה. אשמה? שום אשמה, את שומעת, אותו תשבי ותאשימי אותי. כאן. אני לא מאשימה אותך. את לא? אבל אולי אתה מאשים את עצמך.